ילד אומר לאבא שלו, אבא, כל הכיתה שלי מתחפשים לשוטרים, קצירים, תקנה לי גם אני איזה תחפושת. הוא לא, אתה תהיה שוטר סמוי. אז באמת, פורים, פורים. ממש, אומר, אספר לכם, ממש מעשה שהיה. איזה יהודי, פגש אותי ממש לפני פורים, אמר לי, שמע, אתה רואה את הדירה הזאת? אמרתי לו, כן. קנינו אותה, מזל טוב. ולא, אבל תדע איך. שנה שעברה בפורים, אשתו אמרה לו, הרב אומר, שבפורים מה שמפללים מקבל, בוא נתפלל שיהיה לנו דירה. אמר לה, אין לנו כסף לקנות מפתח של דירה. אמר לה, לא יודעת, הרב אמר, בפורים אפשר לפעול, אני מבקש ממך. בוא נאמר שאני אתפלל כמה זמן, איזה שעתיים שלוש, גם אתה תפלל, שיהיה לנו דירה בירושלים. טוב. אומר, נכון, עשיתי, למרות שלא היה לי שום כיוון, אבל מיד אחרי פורים, ההורים שלו וההורים של אשתו, החליטו, ממש נכנס מהם ממש, והלכו ודיברו ביניהם, והם אפילו לקחו הלוואות, ואז שנתנו להם מגדלמה גדולה, וקנו את הגדירה עם, ממש מעל הטבע, ממש, ממש, אין, לא היה, כי בפורים, כל מה שמבקשים פורים, מקבל, כל, רק לעמוד כמה שעות לפלל, כל הפושטייה נותנים לו, ועל זה אומרים לא כל יום פורים, על זה אומרים, לא כל יום פורים, על מה? על זה. אתה בא אחרי פורים ומתפלל, טוב, טוב שאתה מתפלל, אבל זה לא כל יום פורים. בפורים יש הבטחה, מה שתפלל תקבל. לכן ממש, על זה אני עומד. ממש כל אחד ינצל את ליל פורים, לעמוד בתפילות, לעמוד בתפילות, ולהאריך בתפילות. כל אחד מה שיש לו איזה בעיה, ואומרת השם, ממש, בליל פורים זה הזמן. ממש, לפעול ישועות, וכל הפורים כולו כמובן, אבל ביום עסוקים מאוד, לכן הלילה, בלילה זה הזמן, שאז ממש זה הזמן לעמוד ולהתפלל ולפעול ישועות, אמן.